אתם לא מבינים. אני מכיר בני אדם. חושבים שאכפת להם אם הם יורים בכם? אז יש לכם טעות מרה. בעולם שנשלט בידי בני אדם, אני לא רוצה ללכת, הבית שלי כאן. הם החליטו לתקן את המצב. אנחנו נלך לדלי. בזמן שהכל נראה אבוד, לפזר את הקרפיים שלהם בכל הג'וגל! מלחמה! הם החליטו להסתכן. קשה לך להבין, אבל מלחמה היא לא תשובה לכל דבר. איך אתה מתכוון לדבר איתם? במקום בו לא מקשיבים אחד לשני. מישהו כאן יודע לדבר בשפה שלהם? מישהו? יש מישהו! מי זה? הם קיוו שקולם יישמע. אני מכיר בדיוק את מי שאתם צריכים. הוא דובר את שפת בני האדם. שקט! תחזירו אותי הביתה ברגע זה, אתם מבינים? ואל תשכח את מורשת הג'ונגל שלך. כדאי שתרגיע, דוב. מה האוף הזה כבר יכול לעשות? תוציא את הרעיון הזה מהראש שלך, טוב? תשכח מזה, אני חוזר הביתה. לא הולך לדלהי גם אם חיי היו תלויים בך. דלת 11. דלת 12. מלחמה! קריאון פיקצ'רס, מזמינים אתכם להצטרף? להרפתקה סוחבת של כיף, של חברות ולמופע הישר מבוליווד. דלהי ספארי, בתלת ממד. אני מוכן, מאסטר! הם פיריים. קריאותיו של מי הולמים בעמקי נשמתי? הריח שלו בלתי נסבל, אין פלא שהוא נזיר. אך מסעם פיריי עוד יותר.